אולי טיפה היום קצת לחרוג מהצורה הרגילה של אופן שבו אני מעביר מין הרצאה שוטפת כזאת במשך שעה ומשהו. הנושאים הם נושאים שאני חושב שהם חשובים, אבל בסך הכל עם כל הסדרה הדי ארוכה של דברים שכבר דיברנו עליהם בעבר, וגם בגלל שבאופן, לא יודע, מקרי, המקום בתורה שאנחנו עסוקים בו עכשיו בפרשיות השבוע, השבוע זה פרשת יתרו. פרשת יתרו עוסקת באחד מהיסודות החשובים של היהדות, לכן חשבתי לנסות אולי להעביר נושא שהוא נושא מאוד יסודי שנמצא בתשתית של הבנת היהדות מצידו של היהודי, יהיה אשר יהיה, יהיה במצב שיהיה. ההבדל העצום שקיים בין היהדות לבין כל הדתות בעולם זה שהיהדות תובעת דבר שנראה על פניו בלתי אפשרי בצורה המקובלת שבה רגילים לתפוס דת. אם אני אשאל, ואתם יודעים מה, אני הייתי שואל אתכם, לא יודעת כמה יהיה אפשר להשתלט על תשובות שינתנו אולי בצורה קצרה, אם היה אפשר, כיצד אתם תופסים את המושג שנקרא בשם דת? אני רק יכול לומר לכם מראש, שמכיוון שהיהדות נמצאת בגולה כל כך הרבה זמן, מכיוון שהעם היהודי נמצא בגולה כל כך הרבה זמן, ומיד אחרי חורבן הבית השני, היהדות נמצאת בעצם תחת גולה מכמה, אני לא מדבר עכשיו על היהודים שנמצאים בגולה, דהיינו שהם לא נמצאים בטריטוריה שנקראת ארץ ישראל. אני מדבר על היהדות שנמצאת בגולה. היא נמצאת בגולה לא רק היום בקרב יהודים, אלא בעבר, גם לפני 300-400 שנה, שכל היהודים היו יהודים שפחות או יותר שמרו את מצוות התורה והיו מאופיינים בדרכם ובצורת חייהם כיהודים. הבעיה אבל שהיהדות מהרגע שיצאה, מהרגע שעם ישראל יצא מארץ ישראל בחורבן הבית השני, התפיסות הרווחות בעולם היו תפיסות שגרמו נזק שלא יתואר, שנמצא עד היום הזה, והיהדות סובלת ממנו עד היום הזה, ואני מתכוון לשתי הדתות הגדולות, לנצרות ולאסלאם. הנצרות מיד אחרי חורבן הבית השני, והאסלאם יותר מאוחר אחריה. עכשיו, היהודים שיצאו וגלו מארצם היו מצויים תחת אותם מדינות שהושפעו רבות מן הדתות שלהם, הן מן הנצרות והן מן האסלאם בארצות האסלאם, הן מן הנצרות בארצות שהייתה בהן הנצרות כדת דומיננטית. איפה הנזק? ואני רואה את הנזק הזה עד היום הזה לדעתי, ותוכלו לראות כשאני אשאל אתכם, ואני רוצה להציג פה את השאלה, איך אתם מסתכלים על הדבר שנקרא בשם דת? אתם תוכלו לראות שיש פה בעיה, והיא שהדתות האחרות יצרו רושם מעוות על היהדות. ופה אולי ניכנס לאיזשהו, לא יודע מה, תיאור תיאולוגי של התשתית של הדתות, וננסה לראות את ההבדל, כי זה מאוד חשוב לדעתי, לא חשוב אם מסכימים לזה או לא מסכימים לזה, מקבלים את זה ברגע זה, או שזה לוקח זמן להקל את זה, אבל חייבים להגדיר, חייבים להבחין איפה, במה היהדות שונה מיתר הדברים? חוץ מהעובדה הידועה לכולם שהיהדות היא המקור. כלומר, כל אחד יודע שהנצרות היא חיקוי של היהדות, וכל אחד יודע שהאסלאם זה חיקוי של שתי הדברים האלה, גם של היהדות וגם של הנצרות, וברור לכולם שהיהדות היא אוריגינלית. בעוד שהנצרות, כשהיא הופיעה או התחילה, היה לה את מה לחכות, ולאסלאם כשהוא הופיע היה לו את מה לחכות, כשהיהדות הגיע לעולם, לא היה לה את מה לחכות. היא בהחלט הייתה פריצת דרך חדשה בתוך עולם אלילי לחלוטין. לכן, חשוב מאוד שכשאתה עובר דרך ארוכה של אלפי שנים בהיסטוריה, המרחק בינינו לבין תחילת היהדות באירוע, שכמו שהזכרתי קודם, בספר שמות, באמצע ספר שמות, הוא בעצם אבן התשתית ליהדות, זה מעמד הר סיני. המרחק בינינו לבין מעמד הר סיני זה 3,307 שנים. זה מרחק עצום. במהלך הדרך הזאת, העם היהודי היה תחת השפעתם של דתות אחרות, וב-2000 השנה האחרונות בעיקר תחת השפעת הנצרות. המצב שהיינו במגע עם הנצרות גרם לבלבול גדול מאוד אצל יהודים, וזאת הבעיה. שהנוצרים או שהגויים האחרים שישברו את הראש, שיאמינו במה שהם רוצים. הצרה
שכשמדברים היום על דת, בכלל בעולם, אצל אנשים שקוראים לעצמם, מה שרוב הישראלים קוראים לעצמם, מה שרוב העולם החופשי קורא לעצמו, אנשים משכילים ונאורים, היחס לדת הוא יחס שהוא בעצם נכון מאוד. אני בהחלט רוצה לומר לכם, אולי זה הפתיע, אבל אני בהחלט מקבל את התפיסה הרציונליסטית שמתנגדת למיסטיקה שלא יכולה להוכיח את עצמה בצורה מאוד קיצונית, אפילו יותר מהרבה אנשים חילוניים. כל הטענות שנשמעות על דת ועל תפיסות הדת ועל מקומה של הדת בחייו של האדם נכונות מאוד, מאוד מאוד, ביחס לנצרות, ביחס לאסלאם, ביחס לכל הדתות האחרות. הן בכלל לא נכונות ביחס ליהדות. ואת הדבר הזה לא יודעים, ואל הנושא הזה הייתי רוצה לשים את הפוקוס בהרצאה הזאת, או בערב הזה. מה היחס של אדם רציונלי לדת? מה דעתכם? בואו נשמע איזה רעיון שאני מקווה שלא יהיו פה מספרם של האנשים, שלא יהיו פה מספר, שמספר הרעיונות לא יהיה כמספר האנשים, כי לא יהיה זמן לראות את כולם. אבל אם מישהו חושב שהוא יכול להגדיר בצורה חילונית, מה היחס שלו לדת? או מה היחס של החילוניות לדת? זאת אומרת, גם אם אתה לא חילוני, מותר לך להתבטא. מה היחס של החילוניות לדת? כלומר, איפה נמצאות נקודות החיוב בדת, ועכשיו אני לא מדבר על יהדות, על דת בכלל, ואיפה נמצאות נקודות השלילה או הסקפטיות מצידו של אדם רציונלי בקשר לדת? מה דעתכם? מה זה דת? זאת השאלה. זה בדיוק הנושא שעליו הייתי רוצה לדבר. לכן, בואו ספונטנית, בלי להגדיר עכשיו מה זה. איך אתם חושבים צריך להתייחס אדם רציונלי למושג שנקרא דת? מה מקומה אם יש לה בכלל מקום? כן, רק שנייה, שם מאחורייך. אם אתה מדבר על היחס על הדת ולא להגדיר את הדת מבחינה רציונלית, אז זה כמו שאני תופסת בלבל הנורא שטחי של המילה. זה איזשהו, נראה לי כאילו איזשהו רצון של קבוצה של אנשים שהחליטה לקחת כוח וקונטרול על העם, והכתיבה... אנשים האלה הכתיבו להם דרך חיים, הכתיבו דרך חיים לעם שיפעלו לפי החוקים האלה, וזה נראה לי פשוט לא הגיוני ולא צודק. אוקיי. אני חושב שפחות או יותר זה בהחלט משקף, אני לא אומר שזה הדבר היחיד שאפשר לדבר בנושא, אבל אני חושב שיכולה להיות הסכמה רחבה בקרב הרבה אנשים לדברים האלה, כמובן שאפשר עוד להוסיף. כן. מה את רוצית לומר? אני חושב שאני לא כל כך התרכזתי, אולי אני אחזור. שני דברים. אחד החיובים הוא קבוצת שייכות. קבוצת שייכות. זה החיובי, וכאשר אדם מאמין יש לו יותר כוח לעבור את אדם מאמין, או אדם שאומר יש דברים גדולים ממני, אז יש לו כוח לעבור את תלאות החיים. כן, אבל זה דבר שנכון, הוא נכון, רק מה, זאת נקודת החיוב, את רוצה להמשיך הלאה עוד רגע? כן. עוד רגע. אבל זה נכון לא ביחס לדת רק, זה נכון ביחס לכל תנועה. זה יכול להיות תנועה לא דתית גם כן. תנועה שיש לה רעיון, ואם אתה רוצה להרגיש שייכות, אתה יכול להרגיש שייכות. אתה שייך לקבוצה גדולה עם רעיון מסוים. אני רוצה שבואו נתרכז בדת, לא ביהדות. ועוד פעם, אני מקווה שמה שאת אמרת, לא מתכוונת ליהדות, או רק ליהדות. לא, לא, לא. מתכוונת לדת בכלל. דת זה קבוצה של אנשים שהחליטה לקחת כוח, ובאמת היא נותנת הרגשה של שייכות וכן הלאה. כן? זה גם. מעבר לזה, רק שנייה, מה עוד רצית לומר? מה עם הבעיות שיש? הצד השלילי הוא שבדת בכלל זה כביכול, אני רואה את זה מבית חילוני, הדרישה של אמונה עיוורת, של תעשה, שאת תשאל שאלות, או שאתה מאמין שאתה לא, זה אלה החוקים, ואם אתה לא ממלא בדיוק... זהו, זה בדיוק הנקודה שאליה אני רוצה להתייחס, אבל קודם כל, תבינו, אני בכוונה, אני רוצה לעשות פה תרגיל, לא עשיתי את הדבר הזה בינתיים, אני לא רוצה לתת הרצאה. אני רוצה לתת הרצאה יותר מוכרחה שנבין איפה נמצאות הבעיות או הנקודות שעליהן כדאי לשים את הפוקוס. אז קודם כל, אוקיי, אני בהחלט מקבל את הדברים האלה שנכון, שבתשתית של הדתות, ככה זה נראה לפחות לכולם, ככה זה נראה, שיש פה אמונה מסוימת שאתה צריך לקבל את העקרונות בלי לחקור אותה.
במילים אחרות מבקשים ממך לוותר על יכולת הבקרה השכלית שלך, וזה התנאי הבסיסי של ההצטרפות. אחרי זה תעשה מה שאתה רוצה. כלומר, מכאן ואילך הדברים כבר זורמים. רק הדבר הבסיסי הוא נקודת ההתחלה, הבסיס של הכל, זה תוותר על על הבקרה, וזה בעצם מה שאת נזכרת גם כן, שבעצם יש פה קבוצה שנראה שכאילו לקחה לעצמה כוח, מה שהזכיר קודם, לפני זה, זו שיושבת מאחורי, שלקחה לעצמה כוח. כוח כאילו לא פייר, לא הוגן, עם בקשה, תקבל את זה וזה. אוקיי, עוד שנייה. הוא רצה פה להגיד משהו, אני משתדל ללכת לפי הסדר שאני זוכר שרימו בוטט פה עוד, כן. אני רק להתייחס לחיובי ולשלילי, הדבר היחידי שאני יכול לראות, שיכול לראות שלילי לגבי הקבוצה החילונית, זה הנושא של הכפייה. אוקיי, אז כן, זה חלק מן העניין. אוקיי, זה השלילה, מה החיוב? אם יש, אין. החיוב זה... אני לא הולך להגן על הדתו, תבינו טוב. אני חושב שחיוב זה המסגרת של השייכות. של השייכות, של לשים דברים שמקרונים. אוקיי, אז אלה דברים בסדר. בואו, בואו. החיוב של זה, זה האפשרות, כאילו זה פותר אותנו מלפתור דברים שמעבר לשכלנו, כי הדברים כאילו... ועדיין הדברים האלה הם לא בזכות, אני רואה אותם כחובה. תבינו טוב, אתם עוד מעט תופתעו, כי אני חושב, אני רוצה לקסח את הדתות הרבה יותר מכל מה שאתם אומרים פה. גם את היהדות לא. רגע, לא גמרנו את ההרצאה. את המושג דת, את המושג דת. כמו שאמרנו, זה לא הגדרה של דת באמת. זאת לא הגדרה. זה מדבר על דת בכלל, איך דתות מתפסות. בסדר? כן. העולם הרוחני יכול להיות רק בדת, הוא לא יכול להיות, זאת אומרת שהדת לא עובד. מה זה עולם רוחני? לקבל רוח יכול להיות רק ממיסטיקה, הוא לא יכול להיות מעולם החומרי, וזה הניתוק בין העולם הדתי והעולם החומרי. זאת אומרת, עולם חומרי הוא עולם ממשי, עולם של אטומים שאנחנו רואים בעיניים שלנו, הוא לא יכול להיות מדת. דת מיסטיקה בכלל, או דתות, או כתות, יכולה להביא רעיונות רוחניים, או רגשות רוחניות, זה יכול להיות רק על ידי דת. אז אתה מציין פה נקודות חיוב בדת. כן. אוקיי, אתה אומר, עולם רוחני שאנשים לא דתיים מחמיצים אותו. כאילו, הוא יכול להיות רק בדת. הוא לא חייב להיות דתי, הוא יכול להיות גם לשבת לשמוע אותך, והוא יכול לקבל את הרוחניות. אוקיי. לא, אני מכוון לעיקרון, מאיפה הוא יכול לבוא בכלל מגע עם הרוח? רק מתורות ומשקל. אוקיי. טוב, עוד איזו התייחסות לדת, כן. אני הייתי מגדיר את זה כאמונה, זה אמונה של אדם. ומה זה אומר? ומה זה אומר? זאת אומרת, מה אתה רוצה לומר בזה? זה טוב או רע? זה טוב. זה טוב שזאת אמונה. זאת אמונה לאדם שהוא מצפה בעיקר בעתות משבר. כלומר, אתה אומר, לאנשים שמאמינים יש יותר כוח מאנשים, יש להם כאילו, הם נסמכים או נשענים על משהו, נכון? זה בדיוק. אוקיי. שואבים כוח ממקור. אוקיי. ירון? שואב. דבר חזק שהגיע ביהדות לפני 3,000. בוא לא נדבר על יהדות, בוא נדבר על דתות בכלל. אני בכוונה רוצה לדבר על דתות בצורה מאוד כללית. כן. כל הדתות, יש להם מערכת של ערכים. מערכת הערכים, זה דבר ראשון. השאלה היא זאת, השאלה, הדת מקבלת מערכת הערכים בצורה אבסולוטית. זאת אומרת, שיש כוח עליון שכתיב לך את הערכים, ולכן אתה לא יכול להתווכח איתם, כי אחרת, אם אני אתחיל להתווכח, אני אביא את הדעה שלי, ואז אני אבנה את המערכת הערכים שלי, אבל היטלר יכול לבנות את המערכת הערכים שלו, ויש לך 4 ביליון מערכות ערכים, אז אתה צריך ללכת לפי מערכת הערכים אחת. אבסולוטית. אז מה זה אומר מבחינתו של האדם, מבחינת היחס? היחס של האדם הרציונלי לדת. האדם הנאור הרציונלי, פשוט זרק מעצמו את העול הזה של מערכת ערכים אוניברסלית, והוא אמר, כל אחד שיעשה מה שהוא רוצה, שיכתיב לעצמו מה. בשורה התחתונה, מה היחס? של צורת הגישה הזאת לדת, זה דבר טוב או רע? אישית? אתה מדבר. אתה מייצג תפיסת עולם או התייחסות רציונלית חילונית לדת. אז אני רוצה להבין אם הגישה שלך, מה אתה בעצם אומר בשורה התחתונה? זה טוב או רע? יש בחירה חופשית. העניין של הבחירה חופשית, הוא בחירה חופשית, אבל צריך לאפשר בחירה חופשית, מה שאתה אמרת, לאפשר בחירה חופשית, אבל המערכת הערכים חייבת להיות אחת. אם אתה בוגד במערכת הערכים הזאת, זאת אומרת, אתה אומר כל אחד יעשה מה שהוא רוצה, אתה שואף שכולם יעשו מה שאתה רוצה שיעשו, אבל אתה אומר, תשמע, אם אתה לא תעשה את זה ככה, לא נורא, אנשים לא רוצים להיות judgmental, לא רוצים להיות לשפוך מישהו אחר. ואז מגיעה הבעיה, כאילו.
זה הבעיה. אוקיי. שאף אחד לא רוצה לשפוט אף אחד אחר. אתה יודע מה? תעשה מה שאתה רוצה. לא מפריע לי. אוקיי, בסדר. אז יש פה עוד איזו התייחסות שלא הוזכרה קודם לכן בקשר לדת, איך אתם רואים אותה או איך אתם חושבים שאנשים אתאיסטים, לא דתיים, מסתכלים עליה? מסגרת. כן, זה דבר שהוזכר, זה נותן שייכות, שייכות ומסגרת. לא, זה אפשר לקבל גם בעבודה, בעולם, זאת אומרת, בעולם שלנו אתה יכול לקבל את זה בעבודה, בית ספר או בחוג לקולנוע. בכל מסגרת, נכון אמרתי, אבל בכל תנועה. אוקיי, אני התחלתי את הדברים פה היום עם זה שאמרתי ככה, היהדות נמצאת בשבי או בגלות תחת הנצרות ותחת האסלאם, שהן דתות בעלות כוח בלתי רגיל, בעלות השפעה עצומה, הן מכסות מיליונים של אנשים, למעשה מאז הקמת הנצרות ועד היום זה מדובר על מיליארדים של אנשים, והוא הדין באסלאם, הדתות האלה הצליחו להרגיז. עכשיו, אני סבור, ואני רוצה לומר לכם עוד פעם, אני הולך להגיד פה דברים שאני באמת מאמין בהם, זה לא נאמר לצורך הפרובוקציה. אני סבור שכל אדם רציונלי, בגלל הדברים שהזכרתם בקשר לדת, כמו למשל, הדבר שאותי למשל, כאדם רציונלי, ורגע זה תנסו רגע לשכוח מזה שאני יהודי או יהודי דתי, בואו נסתכל על האדם הרציונלי, על צורת חשיבה רציונלית. הדבר שמקומם אותי, בצורה מאוד קיצונית, כלפי דת, כלפי הדתות בכלל, זה נקודה שהוזכרה פה ביחס לעובדה שאתה צריך לקבל את הדת כדבר מובן מאליו ואין לך יכולת בקרה שכלית. דהיינו, אתה צריך לקבל את זה, זהו זה, זה נתון, קבל אותו, תאמין בו, אל תשאל שאלות. דהיינו, כפייה. וזה כפייה, ומכאן נובעים כל הדברים, כל הקונוטציות השליליות. ואני סבור שכל בן אדם רציונלי, דהיינו, בהגדרה, מה זה אדם רציונלי? אדם שמנהל את חייו כאשר הוא מנסה לנתח ולהבין למה הוא עושה את מה שהוא עושה והוא לא עושה סתם דברים, אם זאת ההגדרה לאדם רציונלי, אדם שמנהל את חייו בדרך של בחינה ובקרה שכלית, אדם כזה לא יכול לקבל דת, מכיוון שהדת מבקשת ממנו לוותר על הכלי החזק ביותר שיש לאדם וזה השכל. ולכן לדעתי, שום אדם רציונלי לא יכול להיות דתי. כולל אותי, ואני לא דתי. כלומר, אני רציונלי. אבל אם אני רציונלי, אז אני לא דתי. ופה אני רוצה לעשות את ההבדל. אני בהחלט שומר מצוות. אני בהחלט שומר מצוות, אבל אני לא דתי. אמרתי כבר בעבר שאני לא מאמין באלוהים. אני יודע, וזה הבדל. ופה אני רוצה לעשות את ההבדל. שימו לב, מה שקרה? יש לי בעיה. רגע, חכי. היהדות נתפסת בעיני הציבור בצורה לגמרי לא נכונה, מכיוון שהיום האנשים לא יודעים להבחין בין יהדות לבין נצרות לבין אסלאם. צריך ללמוד תיאולוגיה כדי להבין את זה. מי שלא למד תיאולוגיה מבחינתו זה אותו דבר. ולכן כל הדברים שמקוממים שאתם הזכרתם פה רק חלק מהם, ולי יש עוד רשימה ארוכה על הדברים המקוממים בדת, הם לגמרי נכונים ועוד הרבה יותר ממה שאתם חושבים ביחס לכל הדתות. חוץ מהיהדות שהיא לא דת. היהדות היא לא דת למרות שהם קוראים לה ככה. היהדות היא לא דת בכלל. מדוע? כי בהגדרה דת, בהגדרה אינטואיטיבית, זאת לא הגדרה מדעית. באמת התשתית של ההשתייכות לדת זאת אמונה. אני מאמין. והיהדות היא איננה כזאת. בתורה לא כתוב באף מקום שצריך להאמין. בתורה כתוב שצריך לדעת, וזה הבדל עצום. הציווי בתורה, בספר דברים בפרק ד' כתוב, וידעת היום והשבות האל לבביך כי השם הוא האלוהים, בשמיים עמך ועל הארץ מתחת אין עוד. אבל איך אתה יודע אם אתה לא רואה? זו שאלה טכנית, אבל קודם כל מה העיקרון? צריך לטפל בשאלה הזאת, איך אפשר לדעת? בסדר, אבל זו שאלה טכנית. אני מאמין, אבל לא ראיתי. ואני לא מאמין. בוודאות. ואני לא מאמין ואף פיכן אני יהודי שומר מצוות. ואני רוצה להסביר איך זה יכול להיות. קודם כל אני טוען שאני אדם רציונלי. כאשר בהגדרה, אני לא עושה דברים שאני לא מבין. לא עושה. עכשיו השאלה היא, ההנחה, בעצם מה שאתה מציין, כאילו מה שנמצא סמוי בשאלה שלך, זה שהואיל ואי אפשר לראות את אלוהים, אז ממילא אי אפשר לדעת, ואם אי אפשר לדעת בוודאי שאפשר, שצריך רק להאמין, וזה דבר לא נכון, ורגע נטפל בזה, זה בעצם כל הנושא. לא, זה לא בדיוק כך. בוא ניקח את השואה, סתם דוגמה, כן, כדוגמה.
כשאנשים רצו את הישועה של, של השם, אז זה לא קרה. או בוא נאמר בצורה אינדיבידואלית, שלך קורא ליר, כל אדם קורא בעיה, והוא בא ואומר, יש אלוהים והוא יעזור לי. אז זה כשאתה בא ואומר, יודע שקורה המקרה, באמת, אפשר להגיד שהוא עזר קרן, וזה באמת נכון. אז הוא יכול להגיד, הוא יודע. אתה יודע מה, בדיוק בגלל הדברים שאתה אומר, אני חושב שזה מאוד חשוב לטפל בנושא הזה של הידיעה והאמונה ומקומם וההגדרות שלהם. זה דבר כל כך יסודי וכל כך חשוב, וכל כך חשוב להבין פעם אחת באמת את היסודות של היהדות. אני אומר לכם שוב, רוב הטענות שישנם, שאני שמעתי אי פעם על הדת, הן טענות נכונות מתחילתם ועד סופם, בקשר לנצרות, בקשר לאסלאם, בקשר לכל הדתות האחרות, שהתשתית שלהם זאת אמונה עיוורת. אמונה עיוורת. וזה לא נכון לגמרי ביחס ליהדות, למרות שאת היהדות הרבה אנשים חושבים או תופסים גם כן כאמונה עיוורת, וזה לא נכון. ובשביל זה כדאי להקדיש לעניין הזה כמה, את הזמן שיש לנו היום או הערב. בואו נתחיל מן הדתות הגדולות, האחרות, לא היהדות. אני רוצה טיפה, באמת, יכול להיות שאני אעשה את זה בצורה שאולי תקומם אתכם, או בכלל, אדם שרוצה להתבונן בדבר בצורה אובייקטיבית. כי זה לא יפה to put somebody down. זה לא יפה. אבל אני רוצה לומר לכם שכל בן אדם שהוא נוצרי, כל נוצרי, כולל האפיפיור שאמור להבין הכי הרבה בנצרות, כולל, אני לא יודע מי נמצא בראש ההיררכיה של האסלאם, לא חשוב מה, מה תוארו או שמו. איך? כל האנשים האלה לא יהיו מסוגלים לענות לשאלות נוקבות שאני אציב להם, ולכן הם לא יכולים לשכנע אותי בחיים שיש להם מה למכור לי. הם יכולים לבוא ולהגיד לי, תשמע, אני אומר לך, תקבל. מי שסתם אומרים לו משהו והוא מקבל בלי לבדוק, יש לו הגדרה, שלמה המלך מגדיר אותו, פתי יאמין לכל דבר, וערום יבין דבר לאשורו. פתי יאמין לכל דבר. פתי זה אדם שמתפתה בקלות, בלי שהוא שואל שאלות. מי שאומר משהו אז הוא מאמין. זה פתיות. כשאתה מסתכל, מי שלומד תיאולוגיה, מי שלומד קצת נצרות וקצת אסלאם, יוכל לראות שיש כמה שאלות שנמצאות בתשתית של הדתות האלה, ולא רק נצרות ואסלאם. זה כולל את דתות המזרח, וזה כולל את הגורים למיניהם ולסוגיהם השונים בהמוניהם ובצורות ההופעה שלהם. הם טוענים טענות, והם לא טוענים שהם יכולים להוכיח את הטענות האלה, והם לא טוענים, שצריך בכלל להתייחס לטענות האלה ברמה השכלית. בקיצור, בתשתית של הדברים הם אומרים לך, אם אתה רוצה להתייחס אליהם, אם אתה רוצה להתקשר אליהם, אם אתה רוצה להבין איך אנחנו עובדים, דבר ראשון, אל תשאל שאלות. קבל את זה. ופה הם מבקשים מהאדם הרציונלי בקשה בלתי אפשרית. כי הם מבקשים ממנו לוותר על השכל. ולכן אדם רציונלי פשוט לא הולך לשמוע אותם. כדי שתבינו טוב, אם היה אדם בא אליכם היום וממציא דעת חדשה, נניח שהיה מגיע לפה הנוצרי הראשון, אתם יודעים שאת הנצרות לא המציא בן אדם אחד. זו המצאה שהתפתחה וכן הלאה. לא בא בן אדם אחד, אבל נניח שהיה בא בן אדם אחד עכשיו. היה בא בן אדם עכשיו לכאן, אומר, תשמעו, יש דת חדשה. בואו נספר לכם על העקרונות שלה. יש כל מיני דברים שצריך לעשות, ודברים שאסור לעשות וכן הלאה. ואם אתם רוצים לדעת איך, למה צריך לעשות את זה, אז בואו נספר לכם, אני אלוהים. מעניין, מה איך אתה יכול להוכיח שאתה אלוהים? אני מדבר שהוא פונה לאנשים רציונליים. איזה שאלות הם ישאלו אותו? מה זאת אומרת אתה אלוהים? אני אלוהים, אני ירדתי לפה, אני נולדתי, נכנסתי כאילו לגוף של עובר, אני נראה לכם בן אדם כמו כל האנשים, אבל לא, אני אלוהים, שתבינו. ואני אספר לכם כמה סיפורים מעניינים. למשל, אני יכול לעשות כל מיני נפלאות. הרי אני צריך להוכיח שאני סופרמן, נכון? שאני לא סתם. סתם בן אדם שאני לא אגיד את זה, אף אחד לא יקשיב לו. אז מה, אני יכול ללכת למשל על המים? יכול ללכת על הירדן, אני יכול ללכת על המים. אתם רוצים? בואו תראו, אני הולך על המים. אני יכול לרפא מצורעים. הנה, אני עושה אברקדברה, מצורע, נהיה בריא. אני עושה כל מיני דברים. תדעו לכם שהאופן שבו יספר אותו מספר, האופן שבו נולדתי, אני נולדתי בצורה מאוד מעניינת. אמא שלי נשארה בתולה. ואף אחד, היא מעולם לא קיימה יחסים עם אף גבר. פשוט ככה, זהו. אלה הדברים, זהו, גמרנו, קדימה.
עכשיו אתם מוכנים לטבול ולהיות מאמינים שלי? מה השאלות שאם מישהו בא ומציג את הדברים בצורה הזאת, מה היו השאלות שאם ציבור המאזינים לו היה ציבור רציונלי, היה צריך לשאול אותו? מי שלח אותך? שיוכיח. דבר ראשון, תראה, אתה מספר סיפורים נהדר, אתה יכול לספר לי שאתה מנהל מפעל ושאתה בלתי מולטי מיליונר ושיש לך 17 אלף מפעלים לייצור חלקי מכוניות בטיוואן. בסדר, סיפורים יש בלי סוף. עכשיו אני רוצה הוכחה, יש לך קבלות, אני רוצה לראות מי החברות שעשו איתך עסקות. אף אחד מכם לא ישקיע דולר כדי להיכנס לעסקה עם בן אדם שבא ומספר סיפורים בלי לבדוק מי הוא ומה הוא. מה סתם בן אדם מפונטז, בא אליך, התחיל לספר סיפורים, חלם חלומות, עכשיו התחיל להקים קהילות ברבים ולספר את החלומות שלהם. אתם תסכימו איתי שכל בן אדם שיבוא אליו מישהו שיספר לו סיפור כזה והוא יקבל את זה בלי לשאול אותו, בלי לבדוק את המינימום, הבן אדם הזה, מי שיתייחס אליו ויקבל את הדברים שלו, הוא לא רק פטי, הוא מטומטם ממדרגה ראשונה, נכון? מי שיעשה עסקה, מי שייתן לו דולר אחד תרומה למפעליו הגדולים רק בגלל הסיפור הזה, הוא מטורף. הוא בן אדם. לא, ובגלל זה אני נותן את זה כקבוצת ביקורת. חכה. אני רוצה לתת את זה, ואכן אמרתי, אני רוצה להתחיל לדבר. זה היום שחושבים שיהודים קרניים. נכון. אני רוצה, רבותיי, בכוונה לדבר על קבוצות ביקורת. אמרתי, קודם כל אני רוצה לומר לכם שמי שמאמין באיזושהי דת בלי לקבל הוכחה שהדת הזאת נכונה, הוא בן אדם ששם את ראשו ואת חייו על קרן הצבי, והוא טיפש גמור, הוא בן אדם שיכולים לעבוד עליו, כל אחד יבוא, יכול למכור לו סיפורים. הצרה היא שכשמבקשים לך להיכנס לעסקה כלכלית, לא חשוב מה התחום שלך, אתה יכול להיות אינסטלטור, אתה יכול להיות נגר, אתה יכול להיות מספק חלקי מחשבים וכן הלאה, כן? לא חשוב מה, כל בן אדם שיבוא ויציע לך ביזנס, אתה תברר מי הוא. אבל אם מישהו בא ומברך ומציע לך דת, אתה בכלל לא מברר שום דבר. ואת הדבר הזה יצרו ממציאי הדתות למיניהם. תבינו דבר אחד, אם אני הולך עכשיו לאפיפיור ואומר לו, תגיד לי, יש לך הוכחה שאימא של ישו הייתה בתולה? הוכחה, אל תספר לי סיפורים, לא מאמין לכלום. הוכחה, יש לך? אין לו. אין לו. הוא יגיד לך, אני מאמין. אני אגיד לו, אתה מטומטם. מה זאת אומרת אתה מאמין? אם עכשיו הייתה מגיעה לחדר הזה בחורה עם בטן כזאת בהיריון והייתה מספרת לך שהיא בתולה, היית מאמין? זהו, ככה סתם? אני חושב שאדם רציונלי היה אומר, תשמע, אני לא רוצה לבדוק בעצמי, אבל אני פחות רוצה איזה תעודה מגניקולוג. מינימום, זה היה המינימום. יש למרות זאת, יש מקרים של, דיברתי. יש דבר כזה. מסכים. שיש קריאה חלקית של הקרום, והקרום יחד. אני מסכים עם זה. אבל זה לא הסיפור שהם סיפרו. הם לא סיפרו שהיה שם אקסידנט, הם סיפרו שמרים... מרים, אשתו שהייתה מאורסת ליוסף ועוד לא התחתנה איתו, היא מעולם לא קיימה יחסים עם שום גבר, וכל מה שקרה, היא נכנסה להיריון כתוצאה משעמום שתקפה את רוח הקודש. זה סיפור יפה. אתם מבינים, אם הוא היה מדבר על הסטטיסטיקות שאחת ל-58 מיליון נשים יכולות להיכנס להיריון בלי, אז היה עוד אקסידנט, אז לא היה נולד פה אלוהים, היה נולד פה מצב של סתם אחד כזה שנכנסה להיריון בלי שנקרא לה כלום הבתולים. יפה, זה סיפור מעניין. אבל לא זה מה שהם מספרים. הם מספרים שזה לא מין אקסידנט, אלא זה ככה. עכשיו, אתה צריך לקבל את זה, נכון? מי שמקבל סיפור כזה, קודם כל, אני לא מכיר בן אדם היום שיקבל סיפור כזה. וכשאתה מסתכל על הדתות, אתה משתגע, אתה מסתכל על הנצרות, אתה רואה שאף אחד מעולם לא ביקש הוכחה כזאת. אף אחד מעולם לא ביקשו כזאת הוכחה. לאף אפיפיור, לא רק לנוכחי, לאף אחד מהם, הם לא התייחסו בכלל לצורך לבקש הוכחה. ככה זה, מקבלים, זהו. כי זה שירת את האנשים, אז הם לא צריכים לשאול. במילים אחרות, מה אתה אומר? שקיבלו דברים כאשר הם ויתרו על יכולת הבקרה השכלית. תלכו לאסלאם ותמצאו את אותה בעיה. בא מוחמד וסיפר שהמלאך גבריאל התגלה אליו באמצע הלילה, רק הוא והמלאך גבריאל היו. אף אחד אחר לא היה, והוא נתן לו ספר. נדע, עכשיו, בא בן אדם לספר לכם סיפור, אני קיבלתי ספר אתמול בלילה באיזה מלאך, אני חושב שכל מי שיספר לכם כזה סיפור, תתקשרו ישר לאמבולנס, להשפז אותו. מה, קיבל ספרים מהמלאכים. ודת שלמה נבנית על זה, ועכשיו זה לא משנה בכלל, כי קודם כל זה הסיפורים שהנוצרים מספרים על הנוצרות. אלה הסיפורים שהאסלאם מספר על האסלאם. זה לא סיפורים שאנחנו משמיציהם הגדולים מספרים עליהם. הם מספרים. ואני שואל את עצמי, איך בן אדם רציונלי יכול לקבל סיפור כזה? איך?
מי אמר שהוא לא עבד עליהם? מי אמר שהוא לא עבד על עצמו? מי אמר שהוא לא היה מפונטז? סתם המציא לעצמו דברים, סיפר סיפורים, היו כמה טיפשים שהאמינו לו, וככה יצרו דת. לכן אני אומר, רגע, אבל מה אצלנו עם הנביאים? רגע, הוא שאל את השאלה הזאת, רבותיי, זכות הבכורה לשאלה, מה ההבדל בין מוחמד, ישו ומשה רבנו להבדיל, אלף אלפי הבדלות שמורה ליוסי, אז אל תיקחו לו את הזכויות. הוא שאל את השאלה הזאת, לכן אין צריך לשאול אותה שוב. והאמת היא שגם אם יוסי לא היה שואל אותה, אני התכוונתי לשאול אותה. מה אתם חושבים? מה באתי לפה? באתי לשאול את השאלה על משה, כמובן. כמובן שבאתי לשאול את השאלה על משה, ובאתי לשאול את השאלה על היהדות. אבל מה שאני רוצה לומר, ואת זה אמרתי כבר מתחילה, היהדות נתפסת כדת בין יתר הדתות, ולכן יש פה בעיה, כי אנשים לא למדו יהדות. הם למדו או שמעו כל מיני דברים על הנצרות ועל האסלאם, ומבחינתם, אותו הוקוס פוקוס שהיה פה היה גם ביהדות, ולכן כל הדתות זה אותו דרק. וזה לא נכון. אני מסכים בהחלט שהדתות זה דרק. אני לא מסכים שהיהדות זה דת בין הדתות האלה. וזה בדיוק הדבר שאותו אני רוצה, אליו הייתי רוצה להקדיש. קודם כל צריך ללמוד את היהדות, וצריך לראות שהיהדות לא מבקשת מה שהנצרות מבקשת ממאמיניה, ולא האסלאם מבקש ממאמיניו. מה שברור, תסתכלו, אתם שומעים, אתם נמצאים או חיים במדינה מאוד דתית, מספרם של האנשים שמבקרים בכנסייה בארצות הברית הוא פשוט לא יאומן, זה קרוב ל-80%, זה לא, פשוט לא יאומן. מדינה מאוד דתית ארצות הברית, ולא רק כושים, לא רק מיעוטים ופרימיטיביים וכל מיני, גם אנשים שנחשבים לאנשים משכילים. השידורים בקופסה הזאת, מדי יום ראשון, הם יכולים לפתוח את כל הצ'אנלים ולראות כל הזמן את הנועמים הגדולים שיושבים ומסבירים לך למה Jesus love you וכו'. הרי התשתית של כל מה שהם אומרים, הם אומרים לך ככה, you have to believe that Jesus love you. מה זה you have to believe? אני לא רוצה, קודם כל אני לא אוהב anything, אני לא חייב לך שום דבר, אני לא רוצה להאמין. מה זה you have to believe? איך אפשר להיות חייב להאמין? אני לא רוצה להיות חייב להאמין. אני בן אדם ריבוני לעצמי, ואני לא מאמין בדברים שלא הוכיחו לי. לא מאמין. ומי שלא מאמין, אין לו מה לעשות בנצרות. אם אתה לא מאמין, אז זה חבל על הזמן. אין טעם לנסות לגשת בצורה שכלית, רציונלית לנצרות. אין טעם, אתה צריך לקבל אותה כמובנת מאליה. ואז אתה מוותר על יכולת הבקרה השכלית שלך, אתה מוותר על האנושיות שלך. כי מותר אדם מן הבהמה, זה היכולת שלו להבין את מה שהוא עושה. ולכן דת זה דבר לא רציונלי, וזה אותו דבר באסלאם, אותו דבר בדיוק. ואז נגיע ליהדות. אז אם כן, מה ההבדל בין היהדות לבין כל היתר? אז קודם כל יש הבדל קטן. צריך לא לשכוח שגם הנצרות וגם האסלאם מקבלות את היהדות כיסוד היסודות. וזה לא במקרה. הרי דרכה של דת שהיא הייתה רוצה לומר שהיא היחידה הנכונה, ולכן כל האחרים צריך לזרוק לפח והן בכלל לא נכונות. למה הם נשענים על היהדות? למה הם נשענים על היהדות? הרי מה אומרת הנצרות? הנצרות אומרת שהתנ"ך, כל מילה בתנ"ך, אגב, זה בדרך אגב לגמרי, אנשים היום חושבים שמספרם של האנשים הלא דתיים בעולם הוא הרבה יותר, הוא מיעוט, נכון? מספרם של רוב האנשים הם לא דתיים. מספרם של האנשים הדתיים הוא מיעוט, תקחו אותם בתוך העם היהודי. בתוך העם היהודי, מתוך 13 מיליון, יש אולי 1.5 מיליון, 2 מיליון דתיים. בסדר? אז מה זה אומר? שהרוב הם לא דתיים. זה דבר לא נכון. מכיוון שאתם לא, הנצרות, מי שלומד תיאולוגיה נוצרית יודע שכל נוצרי, ומדובר במיליארדים של אנשים מאז, בכל 2000 שנה האחרונות, מאמין שכל מילה שכתובה בספר הזה היא אמת. זה נמצא בתשתית של הנצרות. הרי יש להם מה שהם קוראים New Testament. כן, אני לא מדבר על ההמון. אני לא מדבר על האנשים שמסתובבים ברחובות שממילא לא מבינים בין ימינם לשמאלם שום דבר. אני מדבר על התיאולוגים הנוצרים. אז התיאולוגים הנוצרים, בתיאולוגיה הנוצרית, הם קוראים לספר שלהם New Testament. מה זה אומר? הם אומרים ככה, וזו התפיסה של הנצרות, שבאמת אלוהים ברא את העולם בשישה ימים, ובאמת היה אברהם ויצחק ויעקב ומשה רבנו, ומשה רבנו עלה אל האלוקים וקיבל את התורה, הם מודים שכל מילה פה אמת לאמיתה, יש בורא לעולם והיה יציאת מצרים ועשר מכות מצרים, וקריאת ים סוף ומעמד הר סיני, ובני ישראל היו במדבר וירד להם מן וסלב, כל זה אמת לאמיתה, ושהעם היהודי הוא העם הנבחר היה, זה מה שהם אומרים, מבחינתם, היה העם הנבחר, ושכל הנביאים היו יהודים, ושהאלוהים שלהם יהודי, הם מודים בכל הדברים האלה, שהיהודים זה עם מיוחד.
ישו הרי היה יהודי, ימח שמו וזכרו, זה ראשי תיבות של שמו, לא אני כתבתי אותם ולא אני מצאתי אותם, אבל הוא היה יהודי, זאת עובדה. עכשיו, הם אומרים שהכל, כל היהדות, כל מילה שמופיעה בתנ"ך היא אמת. בסדר, עכשיו, ברגע שאתה מודה שכל הדברים האלה הם אמת, הם עכשיו רק אומרים, זה היה נכון עד, זה היה נכון עד שבא האיש ההוא אותו האיש, ולא קיבלו אותו. כשלא קיבלו אותו, מהרגע זה ואילך נגמרה הברית שהייתה לבורא העולם עם העם היהודי, ומעכשיו יש ברית חדשה עם כל העולם. אז הם מודים שכל היהדות עד ישו היא אמת לאמיתה, אמת לאמיתה. כל מילה בתורה נכונה. דהיינו, יש בורא לעולם שברא אותו בשישה ימים. הם, כל הנוצרים בעולם, אם הם מבינים מה זה נצרות, מודים בזה. והוא הדין האסלאם. הם רק אומרים שאחר כך היו שינויים. עליהם חובת ההוכחה שהיו שינויים. הם לא יכולים להוכיח אותם. אנחנו יכולים להוכיח שהתורה אמת, ואגב, אנחנו לא צריכים להוכיח את זה להם כי הם מודים שזאת אמת. השאלה, האם זה הפסיק בשלב מסוים או לא. הם טוענים זה הפסיק בשלב מסוים, ומאז יש ברית חדשה. עליהם חובת ההוכחה, ואין להם הוכחה. הם אומרים שאתה צריך להאמין, ואני לא מאמין. אז לכן, מבחינה לוגית, אני מסודר. אני מקבל את כל הדברים ההגיוניים שהם אומרים. ברגע שמתחילים לדבר שטויות, אני לא מקבל אותם. זאת אומרת, ברגע שמבקשים ממני להאמין, מכאן ואילך אני לא מאמין. אבל כל יתר הדברים שבהם הם מודים שזאת המציאות וככה היה, אז מיליארדים של אנשים יודעים שהתנ"ך הוא אמת. מיליארדים של אנשים יודעים שהתנ"ך הוא אמת. עכשיו הם באים ומספרים שקרה שינוי. כי בא בן אדם שטען שהוא אלוהים או הבן של אלוהים, או אני לא יודע מה שאתם לא רוצים, השילוש הקדוש או התמה, לא חשוב, כל הרעיונות שלהם, אבל כל הדברים האלה אין להם הוכחה עליהם. יש להם צורך או בקשה בסיסית, תאמין שזה נכון. מה אני אעשה שאני לא מאמין? לא מאמין. אני חושב שפטי יאמין לכל דבר. אני לא פטי, לא רוצה להיות פטי, ולכן לא מאמין. אני רוצה הוכחה. לא אכפת לי לבדוק כל אפשרות. אבל אל תבקש ממני, לפני שאתה נכנס איתי לדיון, לוותר על יכולת הבקרה השכלית שלי. אם ביקשת את זה ממני, אתה מבקש ממני להיות בלתי שפוי, לא מוכן, לא רוצה, לא רוצה. עכשיו, בואו נלך ליהדות. היהדות כמובן קודם כל קודמת לכולם. על מה היהדות מתבססת? האם היהדות היא גם כן סיפור של איזה בן אדם שבא ואמר מה שאמר? ופה צריך ללמוד את יסודות היהדות. בואו נראה איך זה מתחיל. היהדות מתחילה, קשה מאוד להצביע על נקודה. כי בסך הכל הקדוש ברוך הוא דיבר עם אברהם, יצחק ויעקב, עוד לפני שהיה עם ישראל, היה רק אברהם, יצחק ויעקב, נכון? עוד לא היה עם. איפה הוא המקום או הצומת המרכזית שבה אפשר לדבר על היהדות כדת? עוד פעם, אני מאוד לא אוהב את המילה דת, כי המילה דת היא religion. religion זה לא נכון, זה פשוט לא נכון. אין דבר כזה. היהדות, קוראים לזה, אתם יודעים מה, במיוחד פשוט שנוכל לתקשר, לדבר, תבינו טוב ש... אני חושב שיצאתי את חובת ההסתייגות שלי בהסתייגות הזאת שאמרתי, שהיהדות היא לא דת. אבל מהי הנקודה? מהי הנקודה שבה אפשר לדבר על עם שלם שמאמין בדבר מסוים, או שיש לו תפיסת עולם מסוימת? איפה זה מתחיל? זה מתחיל במעמד הר סיני, אבל זה מתחיל בעצם קצת לפני זה. כי תסתכלו, להבדיל אלף אלפי הבדלות, אני רוצה להתחיל לדבר על האדם שכאילו היה הגורם להיווצרותה של הדת. כמו שלהבדיל. היה ישו בנצרות כמישהו שממנו מתחיל משהו, או מוחמד באסלאם שממנו מתחיל משהו. בואו ניקח את משה רבנו, ובואו נתחיל רגע את הסיפור של משה רבנו בתחילתו. נתחיל את זה מההתחלה, ונראה איך הדברים בנויים. הסיפור של משה רבנו מתחיל כאשר הוא נולד בתוך מצרים, לעם שהיה משועבד לפרעה. הסיפור שלו זכור ומוכר, שבו שהעם שלו, זאת אומרת, איפה היה העם הקודם? זאת אומרת, עם שלו, לא היה עם לי. העם היהודי, עם ישראל, עם ישראל זה, תראה, עם ישראל, איפה זה התחיל? בוא נבחין. התחיל, רגע, הבחנה אחת שצריך לעשות, הבחנה מאוד יסודית שצריך לעשות בין היהדות לבין יתר הדתות. דת באסלאם למשל, או בנצרות, היא איננה קשורה למוצא אתני, אלא כל מי שרוצה להיות נוצרי, לא חשוב אם הוא קוריאני, או צרפתי, או אמריקאי, יכול להיות נוצרי. הנצרות היא איננה, יש הבחנה בין הדת לבין העם. לאום ודת, זה שני דברים. אותו דבר באסלאם. באסלאם המוצא של האנשים יכול להיות, כל אחד יכול להתאסלם ולהיות מוסלמי, נכון? כלומר, האסלאם הוא בשורה שכל מי שרוצה להיות בתוכה, יהיה בתוכה.
והיהדות היא לא כזאת. היהדות, הלאום והדת הם שני דברים שהולכים ביחד. זאת אומרת, יש פה חוץ מדת, יש פה לאום. עכשיו, הלאום היהודי מתחיל באברהם, יצחק ויעקב. אברהם, יצחק ויעקב, שהם אחד שיוצא מן השני. יעקב הוא הבן של יצחק, ויצחק הוא הבן של אברהם. מיעקב יש לנו 12 השבטים שכולם הבנים של יעקב, ומהם יש את 70 יורדי מצרים, ב-70 נפש ירדו אבותיך מצרימה, ועכשיו העם היהודי, עוד לא קוראים לו עם היהודי, מה שנקרא בני ישראל, בניו של יעקב אבינו, משתעבדים לפרעה במצרים. הנה עם בני ישראל, רע ועצום ממנו, כך אומר פרעה, ולכן הבה נתחכמה לו, והתחילו את עבודת הפרח. עכשיו, משה רבנו נולד לאותה קבוצה של בני ישראל, עוד לפני שיש עם יהודי. עוד לפני. יש בני ישראל. והוא מכיר ורואה את אחיו, ורואה בסבלותם. והוא גדל במצרים, היה לו מזל גדול, אפשר לקרוא לזה ככה. חוץ מ... יש גם מושג שנקרא השגחה, אבל לא ניכנס אליו עכשיו. אבל היה לו מזל גדול, הוא היה מין lucky baby ששמו אותו בנהר, ולגמרי במקרה הבת של המלך, בת פרעה, יצאה לרחוץ על הנהר, וראתה את התיבה, והתאהבה בילד, וגידלה אותו, ואז הוא גדל בבית המלכות, הוא גדל בביתו של פרעה. עכשיו, במשך הרבה שנים, הוא ידע שהוא יהודי, סיפרה לו, בתיה בת פרעה, שהיא מצאה אותו וכנראה שהוא ילד יהודי. והאמת היא, שכשהיא פגשה, הוא לא רצה הרי לנוק. ותלך העלמה ותקרא את אם הילד, מרים, הציעה לבתיה בת פרעה לקרוא למישהי מן העבריות, וכמובן שככה נודע למשה שהוא הבן של יוכבד ואמרה. עכשיו, משה ידע שהוא יהודי. הוא ידע שהוא שייך לעם בני ישראל. הוא אבל עדיין לא ראה את עצמו, ככה מתאר התנ"ך, אני מדבר עוד פעם, לפי התיאור המקראי, הוא לא ראה את עצמו בתור מנהיג או אדם שיש לו נועד לגדולות בעניין הזה. הוא גדל בבית פרעה, לאחר מכן, בגלל חוש צדק מפותח, הוא נאלץ לברוח כי הוא הרג שם המצרי שהרג יהודי, ופרעה רדף אחריו, ואז הוא ברח למדיין, והוא חי שם המון שנים, המון שנים. תראו מה קרה. הוא הרג אותו בידיים? כן. הוא הרג אותו בידיים? ויח את המצרי, לא כתוב שהוא ירה בו, כתוב ויח את המצרי והתמנה הוא בחול. לא, כי כתוב, להורגני אתה אומר כאשר הרגת את המצרי. הוא אמר לו מילה והוא אומר. טוב, זה כבר על פי הסוד, אני עוד רובד הפשט. להורגני אתה אומר, לא. טוב, בוא נדבר, בפשוטו של מקרא, ויח. כי הוא לא נגע בו. בסדר, זו שאלה לגמרי טכנית, איך הוא עשה את זה? למעשה, הוא גרם לו שיסיים את חייו על פני כדור הארץ והכניס אותו לחול. כך כתוב, ויח את המצרי והתמנה הוא בחול. איך הוא עשה את זה? לגמרי עניין טכני. עכשיו, מה שקרה זה שהוא נאלץ לברוח ממצרים. בפרק ג' בספר שמות כתוב כך, הוא משה, עכשיו הוא פגש, עוד פעם, הוא הלך למדיין, הוא ברח, הוא פגש שם את בנותיו של יתרו, שהלכו להשקות את הצון, ואז באו הרועים, והתנכלו להם, והוא הציל אותם מיד הרועים, בצורה כזאת הוא הכיר את יתרו, יתרו נתן לו את ביתו ציפורה, והוא התחיל להיות רועה את צונו של יתרו. כאן התחיל הסיפור הגדול שלו, ורבותיי, פה מתחילה היהדות, שימו לב, הדברים האלה מאוד יסודיים. ומשה היה רואה את צון יתרו חותנו כהן מדיין. ספר שמות, פרק ג' א', ומשה היה רואה את צון יתרו חותנו כהן מדיין, וינהג את הצון אחר המדבר, ויבוא אל הר האלוהים חורבה, וירא וכולי, האלוקים מנגלה אליו מתוך האש, ולבת אש מתוך הסנה, וירא, הוא עדיין לא יודע שזה אלוהים, הוא לא יודע שום דבר, וירא והנה הסנה בוער באש, והסנה איננו הוקל. ויאמר משה, אסור ענה והראה את המראה הגדול הזה, מדוע לא יבער הסנה? משך לו את העין, סנה שזה שיח קוצני, יבש, בוער באש ואיננו נאכל. וירא השם כי שר לראות, ויקרא אליו האלוהים מתוך הסנה. ויאמר משה משה ויאמר הנני, ויאמר אל תקרא ולום, של נעליך מעל רגליך כי המקום אשר אתה עומד עליו אדמת קודש. ויאמר, אנוכי אלוהי אביך, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב. ויסתר משה פניו כי ירא מהביט אל האלוהים. ויאמר השם, ראו ראיתי את עוני עמי אשר במצרים ואת צעקתם שמעתי מפני נוגסיו כי ידעתי את מכאוביו וארד להצילו ועתה הנה את צעקת בני ישראל באה אליי ועתה לך ואשלחך אל פרעה והוציא את עמי בני ישראל ממצרים. זאת הפעם הראשונה שמשה רבנו מבין שקודם כל האלוקים דיבר איתו. הוא שולח אותו עכשיו להוציא את בני ישראל ממצרים. ככה מתאר התנ"ך. תנסו רגע לעשות דבר שבדרך כלל לא עושים. דבר ש... לא צריך להאמין, אני הייתי מבקש ממך קצת סבלנות. אני חושב שאת כל השאלות בנושא של
למה צריך לדעת ולא להאמין, אני אשאל יותר טוב. אני אומר לך, תן לי את הקרדיט. אני רוצה להגיד לך עוד פעם, אסור להאמין בכלום. אסור להאמין, מי שמאמין הוא פתי. אני מודיע את זה וחוזר ומודיע את זה. ולכן, תנו לי קצת קרדיט כדי לטפל בנושא הזה. קודם כל להציג את הנתונים. עכשיו מה שקורה פה זה ככה, תארו לעצמכם שהסיפור הזה נכון, תארו לעצמכם, רק לצורך העניין, לא כי צריך לקבל אותו ובגלל זה צריך עכשיו לעשות כל מה שצריך לעשות, תארו לעצמכם שהסיפור הזה נכון, תארו לעצמכם שזה היה קורה לכם, תארו לעצמך שאתה הולך ברחוב או הולך לטייל במדבר, להתבודד, לראות את הטבע ואת הנוף, ופתאום אתה רואה איזה חיזיון כזה, וברור לך ב-100% שאתה לא מדמיין, ושלא שתית משקה חריף, ושלא שתית סמים, ולא עשית שום דבר שהוציא את השפיות שלך ממך. אתה שפוי לגמרי. עכשיו, אתה מודע, אתה יודע, שאלוהים דיבר איתך. אתה יודע. ואתה מנסה כל פעם לצוות את עצמך ולוודא שאתה לא חולם. ואתה ברור לך שזה 100% נכון. עכשיו, אלוהים אומר לך, תשמע, זה לא היה סתם שרציתי להגיד לך שלום עליך. אני רוצה לשלוח אותך, שתספר לחבר'ה, אתה יודע מה, אל תלך עכשיו לאנשים שעוינים אותך, שבמפלגה הפוליטית המנוגדת לך, שמחפשים אותך בסיבוב, לך לאנשים שאתה אוהב ואוהבים אותך ונותנים לך קרדיט. נניח שאתה מרצה לפילוסופיה, אדם רציונלי בעל שם ידוע בעולם, ויש לך ציבור מעריצים, ואתה ילך לאבא שלך ולאמא שלך ולאחים שלך ולילדים שלך, ותגיד להם את מה שאני אומר לך, תגיד להם שאלוהים דיבר. מה אתם הייתם עושים אם הייתם במצב הזה? לא, ברור היה לכם שזה נכון. עכשיו שולחים אתכם ללכת לספר את זה. מה אתם הייתם חושבים לעצמכם? הולך להתאשפז לבד. איך אני אספר את זה? מי יאמין לי? בדיוק. עכשיו אומר לו, אני לא אומר לו עוד פעם, לך לאנשים שמחפשים כל הזמן הוכחות שאתה לא שפוי. לך לאנשים שיודעים שאתה בן אדם לגמרי על הקרקע. לגמרי, ונותנים לך את כל הקרדיט. מה הבעיה שלך? הבעיה שלך, לך תספר להם, בלי להדאיג אותם שמשהו אצלך בראש ישתבש. לך תספר להם את זה. וזאת הבעיה. וזאת הבעיה שהייתה למשה רבנו גם. תראו מה שהוא אומר לו. עכשיו ברור, אגב, אתם יודעים כמה היה משה כשזה קרה? 80. הרי באותה שנה, הקדוש ברוך הוא שלח אותו למצרים. משה רבנו חיה 120 שנה, 40 שנה האחרונות של חייו, הוא היה עם בני ישראל במדבר, הוא הוציא אותם ממצרים. זה קרה כשהוא היה בן 80, כי כתוב שהקדוש ברוך הוא שלח אותו לפרעה במצרים, וכתוב בפסוק, הוא משה ואהרון בן 3 ו-80 שנה, הוא משה בן 80 שנה בעומדם לפני פרעה. הוא לא יודע שהוא משה, והוא רוצה לו לבוא לשכנע אותי שהוא ראה את הסרט ובוער. זאת הבעיה? עכשיו בוא נראה עכשיו מה קורה. בוא נדבר מזווית ראייתו. ברור לו לגמרי שהוא ראה את אלוהי אברהם, יצחק ויעקב, ושהאלוקים שלח אותו לשליחות. הוא כמובן מסרב. רבותיי, בואו נהיה קצת רציניים, כי אם נהיה רציניים נוכל להפיק מזה הרבה יותר תועלת מאשר ברמה של בדיחות. הוא שלח אותו, הוא מבקש ממנו ללכת למצרים. ויאמר משה אל האלוהים, מי אנוכי כי ילך אל פרעה וכי יוציא את בני ישראל ממצרים? אז הוא אומר ככה, אני, יש פה דו שיח שלם בינו לבין האלוהים בקשר לשאלה אם הוא מקבל על עצמו או לא מקבל על עצמו את הדבר הזה, והוא כל הזמן אומר אני לא יכול ללכת, הוא התחמק בכל מיני סיבות, אני ערל שפתיים, אני מגמגם. אבל בין יתר הבעיות שהוא העלה זה את הבעיה הבאה, ויאמר והן לא יאמינו לי ולא ישמעו בקולי כי יאמרו לא נראה אליך אלוהים. כך אומר משה, ויען משה ויאמר, והם לא יאמינו לי, ולא ישמעו בקולי, כי יאמרו לא נראה אליך אלוהים. זאת אומרת, את הבעיה האנושית שאתם הייתם מעלים פה, שכל אחד היה מעלים פה, אני הולך ומספר לחברים שלי, לאנשים שאני יודע שותים לי קרדיט, יגידו, תשמע, לא יכול להיות. לא יאמינו לי. אומר האלוקים, אני הולך לעשות דבר שלא יעשה יותר בהיסטוריה. אבל הוא יפתור את הבעיה הזאת לנצח נצחים. לא יהיה אדם שלא יאמין לך אחרי זה, כי לא יהיה צורך להאמין לך. מה הוא אומר? הוא אומר לו ככה. ויאמר, כי אהיה עמך. שימו לב למילים. ויאמר, כי אהיה עמך. כך אומר האלוהים למשה, הוא מרגיע אותו. אומר לו, אני אהיה איתך, אל תדאג. וזה לך האות, כי אנוכי שלחתיך, והוציאך את העם ממצרים, תעבדון את האלוהים על ההר הזה. מה הוא אומר לו? הוא אומר לו ככה. אתה תלך אליהם, ותגיד להם שאלוהים
נגלה אליך, והוא הולך להוציא אותך ממצרים. משה אומר, הם לא יאמינו לי. הוא אומר, קודם כל הם יאמינו לך. והם לא יאמינו לך בתור פתאים, עוד מעט נראה למה הם יאמינו לך. אבל, כדי שהיהדות לדורות לא תתבסס על אמונה גרידה, אז תראה מה שנעשה. אתה נמצא כאן, איפה היה הסנה הזה? הוא היה בהר חורב. הסנה הבוער באש, אותו הר חורב. אז הוא אומר לו ככה, עכשיו אתה יוצא מכאן, הולך למצרים, אתה תוציא את העם ממצרים, ותביא אותם לכאן. וכשתביא אותם לכאן, תעבדו את האלוהים על ההר הזה. למה הוא התכוון? הוא התכוון למעמד הר סיני. מה פירושו של דבר? הוא אומר לו ככה, אמנם הם יאמינו לך, והם לא יאמינו לך בתור פתאים, כי יהיה להם סיבה טובה להאמין לך. תבינו טוב, העם היהודי שנמצא במצרים יודע שהוא יהודי, ויודע שהוא נמצא במצרים. למה? כי לאברהם אבינו נאמר, ידוע תדע כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם ועבדום ועינו אותם 400 שנה. אברהם העביר את זה ליצחק, יצחק העביר את זה ליעקב, ויעקב העביר את זה לשבטים. כשהשבטים נמצאים במצרים הם יודעים שזה נאמר לאברהם אבינו, והם מצפים לזה שכל מה שנאמר יקרה. דהיינו, כשהם לא מצפ... זה לא סתם שמישהו בא וסיפר להם אני הולך לגאול אתכם, אלא הם ידעו שהדבר הזה הולך לקרות. יוסף בסוף ספר בראשית אומר להם, פקוד יפקוד אלוהים אתכם ועליתם את עצמותיי מזה אתכם. זאת אומרת, המצב הזה של הגלות מצרים והידיעה שהאלוקים יוציא את בני ישראל ממצרים היה מצב ידוע. לכן, כשבא משה רבנו, הם כן האמינו לו. הם כן האמינו לו, זה לא נכון. החשש שלו שהם לא יאמינו לו לא היה נכון. הם כן האמינו לו. וכתוב במדרש, הקדוש ברוך הוא קצת כעס עליו. למה אתה אומר שהם לא יאמינו? הם מאמינים בני מאמינים. אבל האמונה הזאת היא איננה אמונה של טיפשים. היא איננה אמונה של אנשים שלא יודעים. ואנחנו נראה עוד רגע למה. אבל מה שהוא אומר לו, זה יהיה רק עד שתגיעו לפה. עד שתגיעו לפה, אחרי יציאת מצרים, אחרי 10 מכות מצרים, אחרי קריעת ים סוף, אתם תגיעו לפה. מכאן ואילך יותר לא יהיה אמונה. יהיה ידיעה. כיצד? כי כשאתה תביא אותם לפה, אתם תעמדו מסביב להר הזה. ואז יקרה הדבר המדהים שלא קרה ולא יקרה במשך כל ההיסטוריה. והתורה מתחייבת על זה, וזה לגמרי נכון עד היום הזה. מה קורה? בספר שמות, בפרשת יתרו, שזו פרשת השבוע שנקרא השבת בבית הכנסת. פרשת יתרו מתארת את מעמד הר סיני אחרי יציאת מצרים. מי שקצת נמצא בעניינים של איפה אוחזים בפרשיות השבוע, פרשת השבוע האחרונה הייתה פרשת בשלח. זה כל הסיפור של קריאת ים סוף וכן הלאה. עכשיו, פרשת השבוע הזאת היא פרשת יתרו. בפרשת יתרו מתואר מעמד הר סיני, ולפני מעמד הר סיני כתוב הפסוק הבא. הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, לך תגיד לעם שיעמדו מסביב להר, ואני הולך לדבר איתם. אבל הוא מסביר פה גם למה הוא עושה את זה. ויאמר השם אל משה, שימו לב למילים, ויאמר השם אל משה, הנה אנוכי בא אליך בער הענן, בעבור ישמע העם בדברי עמך, וגם בך יאמינו לעולם. ויגד משה דברי העם אל השם. מה הוא אומר פה? ויאמר השם אל משה, הנה אנוכי בא אליך באב הענן. למה? עכשיו אני הולך לעשות מעמד הר סיני. מה זה מעמד הר סיני? במעמד הר סיני קרה דבר שלא קרה מעולם ולא יקרה לעולם. האלוקים מתגלה לא למישהו, והוא אומר לו, לך תגיד להם שאני התגלתי אליך. כי במקרה כזה הם תמיד יצטרכו להאמין או לא להאמין, או שזה נכון או שזה לא נכון. אומר אלוקים, לא. מה שאני אעשה פה זה ככה. אני אתגלה לעיני כל העם, בגילוי נבואי כמובן, כי אלוקים הוא לא גוף ולא דמות הגוף, אבל גילוי נבואי. במילים אחרות, אתה נביא, דהיינו, אתה דיברת עם אלוהים. מה שאני רוצה לעשות עכשיו, זה שבאופן חד פעמי בהיסטוריה, כולם יהיו נביאים. כל האנשים שנכחו למרגלות הר סיני, היו במדרגת נבואה. וממילא, כשהם שומעים שיש אלוהים, הם לא שומעים את זה ממשה, אלא כמו שמשה דיבר עם אלוהים, גם הם דיברו עם אלוהים, גם אלוהים מדבר איתם. וזה קשר כל הסיפור שנקרא מעמד הר סיני. הנה אנוכי בא אליך באב הענן, בעבור ישמע העם בדברי עמך. ותאמינו לי שהמשפט הזה שווה מיליונים. אין דת בעולם שיש לדבר כזה. אין דת בעולם שהאלוהים במרכאות שהתגלה למי שהמציא את הדת, התגלה לכל אלה שהם אמורים להיות המאמינים של הדת. אין דבר כזה. הם מקבלים את זה מן השליח, והשליח אומר, לי זה קרה. תאמין או לא תאמין, זה כל מה שהוא מרשה לך. במקרה הזה, בתשתית של היהדות, יש לו מעמד נבואי שכל העם נמצא במעמד הנבואי הזה, בעבור ישמע העם בדברי עמך. הרב טיגלר, שיגיע מחר לקליפורניה,
הוא יהיה איתנו בסמינר הקרוב. עוד יצא פה עם הרב ציגלר, וואו, אני לא בטוח שיהיה מקום. הרב ציגלר מספר סיפור מדהים, הוא סיפר, אני לא זוכר את כל הפרטים של הסיפור, אבל זה דבר כל כך, כל כך חזק. הוא פעם הגיע, הוא נוסע המון בעולם להרצאות. הוא נוסע המון בעולם להרצאות, הוא פעם הגיע לקנדה, הוא יספר לכם את הסיפור הזה, אני די משוכנע עם כל הפרטים בצורה עסיסית, אבל יש שם טענה מדהימה. הוא אומר ככה, שהוא הגיע פעם אחת לקנדה, הוא פעם הגיע לטיסה לקנדה, וכשהם יצאו מהטרמינל, מהמטוס, הוא ראה שלטים גדולים, המשיח הגיע. והוא לא יודע על מה מדברים שם, מה קרה, מסתבר שבמטוס שהוא טס, היה איזה ראש קאט שטען שהוא אלוהים, שהוא המשיח, שהאלוהים דיבר איתו. עכשיו, כולם חיכו לו, חיכו לו שם המונים, הוא אומר, בזמן התעופה שם, חיכו המון אנשים. עכשיו, ראו אותו, והם לא ידעו בדיוק למי הם חכים, ראו אותו, חשבו שזה הוא. אז הוא נבהל, הוא לא יכול מה קורה, פתאום אנשים באים אליו, עם זקן כזה וזה. הוא יספר את כל הדברים האלה, עם כל הפרטים. מה שאני רוצה זה רק פרט אחד שרלוונטי לעניין שלנו. בקיצור, הוא שאל מישהו, תגיד, מה הסיפור? אז הוא אומר, מה, אתה לא שמעת? המשיח הגיע. אז הוא אומר, מי זה המשיח? הוא אומר, המשיח נמצא במטוס הזה, הוא הגיע, והמשיח הזה אומר שהאלוהים דיבר איתו. אז הוא אומר להם, ולמה אתם מאמינים שזה נכון? אולי הוא סתם מספר לכם את זה? אז הוא אומר, לא, הוא אומר. אז הוא אומר, לא, זה לא נכון. אני יודע שזה לא נכון. אתם יודעים למה? כי האלוהים התגלה אליי, ואמר לי שהוא שקרן. אז הם אמרו לו, אנחנו לא מאמינים לך. אז הוא שאל אותם, אז למה אתם מאמינים לו? ולא היה להם מה להגיד. ולא היה להם מה להגיד. אז הם מבינים איפה קורה, בן אדם בא ומספר סיפור. אז הוא תפס את העניין ופשוט הכניס להם את זה. אתם מאמינים שהאלוהים דיבר איתו? אוקיי, האלוהים דיבר איתי ואמר לי להגיד לכם שהוא שקרן. עכשיו אם אתם לא מאמינים לי, אז למה אתם מאמינים לו? ולא היה להם מה להגיד. ולא היה להם מה להגיד. אתם מבינים מה קורה? איך פועלות דתות בעולם? בא בן אדם ואומר, אלוהים דיבר איתי. בסדר, דיבר אותך, יפה מאוד. אם הוא יכול לדבר איתך, למה שלא ידבר איתי גם כן ככה? למה שלא יבוא אצלי, כמו שאומר הגשש, נכון? למה שלא יבוא אצלי גם? אתם מבינים את הבעיה שקיימת לדתות? הבעיה שקיימת לדתות, שבא בן אדם לספר סיפור. אם יש אלוהים באמת, שמצא אותך הכי טוב מבין כל בני האדם בעולם לדבר איתו, והוא ביקש ממך שתגיד לי מה אני צריך לעשות, למה שלא יבוא אצלי ויגיד לי גם כן? באמת, למה לא? וזאת הבעיה שיש לכל הדתות. וביהדות היא לא קיימת. מכיוון שבמעמד הראשוני, בדור הראשון, השליח משה רבנו לא בא וסיפר אלוהים דיבר איתי ולא נאה לו לדבר איתכם. לכן תשמעו לי ותאמינו לי. אלא, וזה הקדוש ברוך הוא אומר לו, הנה אנוכי בא אליך, באה וענן לעיני כל העם. בעבור ישמע העם בדברי עמך וגם בחיי המילואים. אומר הרמב"ם בהלכות יסודי התורה, זה לשונו, משה רבינו לא האמינו בו ישראל מפני האותות שעשה, שהמאמין מפני האותות יש בליבו דופי. אני יכול לעשות הוקוס פוקוס, אני יכול ללכת על הים, על הירדן ולרפא מצורעים. כל רופא אליל ממוצע בגן חובה בדרום אמריקה יכול לעשות את זה. הם עושים את זה, יש מספיק אנשים שיש להם יכולת וכל מיני מגים, בלק מג'יק ומה שאתם רוצים, בראון מג'יק וגרין מג'יק, מה שאתם לא רוצים, יכולים לעשות פטנט. יש דבר כזה, יש אפשרות לעשות את זה. ומספיק שישנו כלי בעולם שנקרא כישוף, שדרכו אפשר לעשות דברים של שינוי הטבע, מספיק שיש כלי כזה, כדי שמישהו שבא ומשנה את הטבע ואומר שבגלל העובדה שהוא משנה את הטבע הוא שליח של אלוקים, זה כבר לא ראייה. כי מי אמר שהוא עושה את זה בגלל שהוא שליח של אלוקים? אולי הוא עושה את זה כי הוא מג'יק או קוסם או מחשב. לכן אומר הרמב״ם, משה רבנו לא האמינו בו ישראל מפני האותות שעשה. לא קריאת ים סוף ולא 10 מכות מצרים. למרות שכתוב אחרי קריאת ים סוף, אז ישיר משה, ויאמינו בני ישראל בהשם ובמשה עבדו. אבל זה כתוב לפני מעמד הר סיני. מה כתוב אחרי זה במעמד הר סיני, אחרי קריאת ים סוף? הרי הפסוק הזה שציטטתי לכם עכשיו כתוב אחרי קריאת ים סוף. מה כתוב בפסוק? ויאמר השם אל משה, הנה אנוכי בא אליך באב וענן. בעבור ישמע העם ודברי עמך וגם בך יאמינו לעולם. מה, אומר הרמב"ם, מה זה נקרא יאמינו לעולם?
מכלל שקודם דבר זה לא האמינו בו אמונה שהיא עומדת לעולם, אלא אמונה שאחריה יש הרהור ומחשבה שמה הוא סופר מחשף. אבל אחרי שהם ראו בעיניים שלהם הגילוי הנבואי שהיה למשה, זה הגילוי שהיה לכל אחד מהאנשים העומדים שם, אז הם כבר לא עומדים על זה מכלי שלישי או מאירוע של איך תפרש אותו. כמו שמשה רבנו היה נביא, גם הם היו נביאים. וזה דבר מאוד יסודי. מה שאני רוצה לראות לכם זה דבר מדהים. התורה מדברת על האירוע הזה בספר דברים, והתורה מדברת על אנשים שיחיו באחרית הימים, מדברת על העם היהודי בגולה, מדברת עליהם. ובתורה כתוב ככה, ספר דברים פרק ד', יוסי, אני מקווה שאתה עדיין בהקשבה, כי פה אני נותן את התשובה לשאלה הטובה ששאלת. אז יש תשובה טובה יותר מהשאלה לשאלה הטובה ששאלת. אז בוא נראה. בספר דברים בפרק ד' הוא אומר ככה, והפיץ השם אתכם בעמים, הוא מדבר על עם ישראל, הוא מדבר על המצב שלנו, אנחנו עכשיו נמצאים בהחלט מגשימים את הנבואה הזאת, אנחנו מופצים בעמים. והפיץ השם אתכם בעמים ונשארתם מתי מספר, יש פה הבטחה מראש, זה דברים שנכתבו לפני 3,300 שנה, שהעם היהודי לא יהיה עם גדול, ונשארתם מתי מספר בגויים אשר ינהג השם אתכם שם. עכשיו הוא אומר פה בהמשך, וביקשתם משם, משם, מהמקומות הרחוקים, בתור עם קטן באחרית הימים, אתם תבקשו, וביקשתם משם את השם אלוהיך ומצאת, כי תדרשנו בכל לבבך ובכל נפשך. אתה תחפש, אתה תחקור, וזאת בדיוק התופעה שאנחנו רואים לנגד עינינו היום בכל העולם. הרב ציקלר יספר לכם שהוא הולך לקנדה והוא הולך לצרפת, והמונים מגיעים לחוגי בית ולסמינרים כי הם רוצים לברר לעצמם את היהדות שלהם. והתורה מדברת על זה לפני 3,300 שנה. וביקשת משם את השם אלוהיך ומצאת. ומצאת, אתה תמצא אותו, כי תדרשנו בכל לבבך ובכל נפשך. אבל איך? הוא גם מדבר פה על הכלי. מה יהיה הכלי הבריא, הנכון, לחפש את האלוהים באחרית הימים ולמצוא אותו? הוא אומר ככה, בצר לך. ומצאו לך כל הדברים האלה, כל התסריטים הנבואיים שאני מסרתי לך בתורה. ימצאו אותך באחרית הימים. הוא מדבר פה על אחרית הימים. אז ושבת עד השם אלוהיך ושמעת בקולו. איך? מה יהיה הכלי? ושימו לב, כאן הוא מנסח את הנוסחה של הגישה הרציונלית ליהדות. לא גישה של אמונה, גישה של שאלות ומחקר. תראו, לשון הפסוק, לא אני כתבתי את זה. זה כבר כתוב פה 3,300 שנה. כי שאל נא לימים ראשונים אשר היו לפניך. תשאל, תבדוק, אל תאמין, אל תקבל, תשאל. כי שאל נא לימים ראשונים אשר היו לפניך. למין היום, אשר ברא אלוהים אדם על הארץ. ולמקצה השמיים ועד קצה השמיים, תחפש בכל העולם, תשאל בכל הדתות, תשאל, אל תהיה טיפש, אל תקבל, תשאל, תברר, תחפש מקצה השמיים ועד קצה השמיים, מה תשאל? תשאל איך התחילה הדת, כל מי שיבוא ממכור לך דת, תשאל איך זה התחיל, ואתה תראה, הוא מבטיח לך. כי שאלנו לימים ראשונים אשר היו לפניך למין היום אשר ברא אלוהים אדם על הארץ ולמקצה השמיים ועד קצה השמיים, הנהיה כדבר הגדול הזה או הנשמע כמו, איזה דבר גדול? השמע עם כל אלוהים מדבר מתוך האש כאשר שמעת אתה ויחי. כבר, תשאל, האם מישהו מספר כזה סיפור? שעם שלם, לא שליח אחד, שמי יודע אם הוא אומר אמת או לא. תשאל, תברר, והפרמטר שלך יהיה, אני רוצה שלא בן אדם אחד יספר לי ואני אצטרך להאמין לו. אני רוצה שכל הדת, כל המאמינים הראשונים יהיו עדים לדבר הזה. אתה תשאל ותראה שאף אחד לא מספר כזה סיפור. תראה, הוא אומר לך את זה. כי שאלנו לימים ראשונים אשר היו לפניך למין היום אשר ברא אלוהים אדם על הארץ ונקצה השמיים ועקצה השמיים, הנהיה כדבר הגדול הזה או נשמע כמו. השמע עם, מה שהוא אומר פה זה שלא יהיה כדבר הגדול הזה, הוא אומר, לא יהיה כדבר הזה, וגם לא ישמע כמו, פירושה של דבר שאף אחד גם לא יספר או יטען כזאת טענה, וזה לגמרי נכון. היום אנחנו נמצאים 3,300 שנה אחרי, יש הרבה דתות בעולם, אף אחד לא מספר סיפור כזה. לא הנצרות ולא האסלאם ולא כל הגורים למיניהם, כולם מדברים, הייתה לי התגלות פרטית באמבטיה, רק אני ראיתי, אף אחד לא רע. אחד לא רע. עכשיו תאמינו לי. והתורה אומרת, התורה מתחייבת על זה. אתה באחרית הימים תרצה לברר את האמת, תשאל, אל תהיה טיפש, אל תקבל דברים סתם ככה, אל תאמין. You don't have to believe, you have to ask. אתה חייב to research, אתה חייב לשאול, ותברר, וזאת הצורה שאתה תדע את האמת. רק ככה. רק ככה אתה תדע את האמת. תברר ותראה שזה לא קרה ולא יקרה. לא יקרה. או הניסה אלוהים לבוא לקחת לו גוי מקרב גוי, במסות, באותות ובמופתים ובמלחמה וביד חזקה ובזרוע נטויה. ובמוראים גדולים. עם שלם במשך יותר משנה שלמה, היה עד לניסי מצרים. אין סיפור כזה בעולם, שום דת בעולם לא התחילה ככה. הכל התחיל מבלופרים שבאו וסיפרו שרק הם לבדם ראו את זה. או שאתה מאמין להם ואז אתה טיפש, או שאתה לא מאמין להם ואז אתה לא רציונלי.
היהדות לא בנויה ככה בכלל, ולכן העוול הנוראי שנגרם ליהדות זה שלוקחים אותה ושמים אותה יחד עם כל הדתות האחרות. זה בכלל לא אותו דבר. פשוט אנשים לא יודעים את ההבדל, אנשים לא יודעים מה זה יהדות. לכן הוא מסכם ואומר, אתה הוראת לדעת כי השם הוא האלוהים אין עוד מלבדו. אתה הוראת לדעת, לא להאמין, וידעת היום והשבועות האלה מביך. כשהרמב"ם בהלכות יסודי התורה מדבר על היסודות של היהדות, הרמב"ם ידע עברית, והרמב"ם מנסח, והוא לא המציא את זה, הוא מצטט את הפסוק, לשון הרמב"ם, הלכה ראשונה מהלכות יסודי התורה, ההלכה הראשונה שהיא היסוד של כל היסודות, אומר הרמב"ם כך, יסוד היסודות ועמוד החוכמות, לידע שיש שם מצוי ראשון, והוא ממציא כל נמצא, וכל הנמצאים משמיים וארץ, ומה שביניהם לא נמצאו אלא מאמיתת הימצאו. זה לשון הרמב"ם. יסוד היסודות ועמוד החוכמות, וחוכמה זה לא אמונה, זה מחקר. היסוד של הכל זה לדעת, לא להאמין, לידע שיש שם מצוי ראשון. איפה הרמב"ם לקח את זה? מהפסוק שציטטתי לכם עכשיו. אתה הוראת לדעת והציווי בתורה על יהודי וידעת היום. כל יהודי שלא נמצא במדרגה הזאת, הוא מתייחס לדעת בתור אמונה, לא מקיים את חובתו. הוא צריך לדעת ולא להאמין. ואני רוצה לומר לכם דבר קצת חריף. לדעתי אמונה זה הדבר הקשה ביותר, המחסום הגדול ביותר שקיים בין היהודי לבין היהדות. אמונה זה כלי נורא לא נכון, נורא לא טוב, נורא לא אמיתי, נורא לא מתאים. כשבא מישהו ואומר לי אני מאמין באלוקים, אני כבר יודע שהסיכוי שהוא פעם יהיה יהודי כמו שצריך להיות הוא מאוד נדיר. למה? כי מה פירוש שאתה מאמין? כשאתה מאמין פירושה של דבר שאתה לא לגמרי בטוח. עכשיו כשאתה לא לגמרי בטוח, אז בגלל שאתה מאמין, הרי אם היית אומר שאתה לא מאמין בכלום, אז לכאורה זה עוד יותר גרוע. אבל אני אומר שמי שאומר שהוא לא מאמין בכלום יותר קרוב מאשר מי שאומר שהוא מאמין. למה? כי מי שלא מאמין בכלום אומר, תשמע, אני לא מאמין בכלום עד שלא תוכיח. 100%. מי שמאמין נמצא בצרות. למה? כי הוא מאמין ולכן הוא עושה כמה דברים, כי אולי זה נכון. והוא לא עושה דברים אחרים, כי אולי זה לא נכון. ואז הוא יסתבך לגמרי. לכל החיים הוא יישאר תמיד באמצע, פוסח על שני הסעיפים. מה פירוש להאמין באלוהים? אם יש, אז יש. ואם אין, אז אין. אם יש, אז אין מה להאמין, צריך לברר. אם אין, ואתה מאמין שיש, אז אתה אידיוט. אין אפשרות שלישית. או שיש או שאין. התורה אומרת שיש. והתורה לא אומרת שרק בגלל שכתוב שיש אתה צריך להאמין. התורה אומרת לך לשאול, נכון? כתוב, ציטטתי פסוק מהתורה, לא אני כתבתי את הפסוק הזה. כי שאלנה, תשאל, תברר, תחקור. ואם תשאל ותדע לברר ולחקור, אתה תקבל את התשובה. רבותיי, אני לא חושב שבזה יצאנו ידי חובה של הסברה מה, זה, מה ההבדל בין יהדות לבין נצרות או יתר הדתות. אבל לפחות את העיקרון. ביהדות אין צורך לאמונה כאשר אמונה זה דבר שלא ניתן להוכחה. היהדות מתבססת על סדרם של מאורעות שקרו או לא קרו. אם הם קרו או לא קרו זו שאלה של מחקר. צריך לברר את זה. היה מעמד הר סיני או לא היה מעמד הר סיני? היה קריאת ים סוף או לא היה קריאת ים סוף? היה 10 מכות מצרים או לא? וזו שאלה שאתה יכול לגשת אליה בצורה לוגית, לא ברמה של אמונה בכלל. כמו שאתה מברר עובדות היסטוריות. היה נפוליאון או לא היה נפוליאון? היה אלכסנדר מוקדון או לא היה אלכסנדר מוקדון? זאת עובדה היסטורית שאו שהיא נכונה או שהיא לא נכונה. ואם היא נכונה, יש כלים רציונליים לוגיים לברר אותה. באותה רמה אנחנו יכולים לגשת לתנך. ושוב אני רוצה לומר לכם בפעם אני יודע כמה, הואיל ואנחנו פשוט מתקרבים לסמינר, זה בדיוק העבודה שנעשתה שנבנה הסמינר של ערכים. לקחנו את כל השאלות שאדם בר דעת יכול לשאול את עצמו. אני רוצה לקבל הוכחה רציונלית לוגית שלא נשענת על אמונה שיסודות היהדות נכונים, ואני רוצה לבנות את הדברים ברמה של הלוגיקה, לא ברמה של האמונה. לכן לקחנו את כל השאלות שהן שאלות רציניות שראוי לשאול אותן, ובנינו מערך הרצאות שכל אחד עונה על אחת מן השאלות האלה, כל אחת מן ההרצאות, כאשר בסופו של דבר ישנו פאזל סגור ושלם שמוכיח את הטענה הזאת. זאת השאלה שאתה שאלת, איך אפשר לדעת? התשובה היא אפשר לדעת, אפשר בהחלט לדעת, לא להאמין. אני מודיע לך שוב, אני לא אומר את זה סתם לצורך הדיון, אני לא מאמין, ואני חושב שמי שמאמין הוא פטי, ולא אני חושב את זה, שלמה אומר את זה. אסור להאמין ולא צריך להאמין. אפשר להאמין, כלומר ההזדקקות לאמונה זה בדברים שלא יכולים להוכיח את עצמם. היהדות כן יכולה להוכיח את עצמה, וממילא הכלי הזה שנקרא אמונה לגמרי מיותר. צריך לברר.
סמינר האחים בנוי בצורה כזאת, שכל השאלות שאתה רוצה לשאול ושתשאל, ואגב, אם יהיה איזושהי שאלה שבמקרה לא ענינו עליה, דבר בלתי אפשרי, כי כבר הסמינר הזה רץ 15 שנה וכל פעם אנחנו משפרים, ושאלות שלא נשאלו בעבר נשאלו מחדש ונבנו תשובות על השאלות האלה, תמיד יש לנו מקום לקבוצות דיון ולשאלות ותשובות. במסגרת סמינר, אני וחבריי המרצים נעמוד לשירות הציבור 24 שעות ביממה, נגמרת הרצאה, יושבים בחדר אוכל, אפשר לדון בשאלות, לדון על דברים, שאלות ספציפיות שמעניינות אדם מסוים, ישנם קבוצות דיון ואפשר לדון בשאלות האלה. אבל תדעו לכם דבר אחד, הדבר הזה הוא חובה. כל יהודי שלא יברר לעצמו את היהדות שלו, יישאר עיוור רוחני, שאיננו מבין בין ימינו לשמאלו, ויחשוב שהיהדות היא נצרות בזמן שהיא בכלל לא כזאת, והוא יכול לאבד את עולמו בגלל כל ההנחות המטופשות האלה שהיהדות זה עוד דת. היהדות זה לא דת. היהדות זה מדברת על אמת שניתנת להוכחה. לכן אני סבור, קודם כל שזו חובה מוסרית יהודית לברר את זה. חוץ מזה, אני סבור שכל מי, ואני לא, אני אומר לכם בכנות, אני מקווה שאתם משתכנעים בכנות שלי. נכון, אני מרצה בסמינר, אבל אין לי עניין למכור לכם, אני לא סוכן של פריג'ידר אמקור, שאני רוצה למכור לכם את המוצר של המפעל ואני מקבל על זה כסף. אני אומר את הדברים האלה בכנות. לדעתי רבותיי, קודם כל הסמינר הזה הוא חוויה אינטלקטואלית ממדרגה ראשונה. מכיוון שתשימו לב, אני הצבתי פה את האתגרים שאנחנו הולכים לטפל בהם. האתגרים האלה הם אתגרים גדולים, הם אתגרים יפים, הם אתגרים מעניינים. לא היה אדם שהגיע לסמינר הזה ולא נהנה ממנו. אני אומר לכם שוב, כל אחד שחושב שבפרזידנט דיי וויקנד הוא יוכל לעשות חופשה במקום אחר שתגרום לו יותר הנאה, פשוט לא מבין על מה הוא מדבר, הוא לא מבין מה הוא הולך להחמיץ. שום חופשה על הקרח, או אני לא יודע איזה חלומות יש לכם, איפה שאתם רוצים לבלות, לא יעמוד בפני קודם כל התועלת, ההנאה והמטען העצום מבחינת ידע שאתם תקבלו בסמינר הזה. לדעתי הסמינר הזה הוא חובה, ואני אומר את שנייה אשר. ואני אומר את הדברים האלה בכאב, כי לדעתי הרבה אנשים יש להם סדרי עדיפויות אחרות בחיים, כי הם באמת, באמת מחמיצים את מה חשוב ומה פחות חשוב. כל חופשה בלס וגאס, כל חופשה בלס וגאס או ברמה הזאת של צורות החופשה, היא חופשה שנותנת הנאה של הרגע, והרבה פעמים במטוס חזרה או באוטו חזרה יש הרבה חרטה בדבר השאלה אם זה היה נבון ניסוע לשם. זה לא יקרה לכם כשתחזרו מהסמינר, בטוח. ולכן אני אומר את הדברים, מי שבאמת אכפת לו לברר דברים, כדאי מאוד לא להחמיץ את ההזדמנות הזאת. אחרי זה נמצא כאן, אפשר להירשם עוד הערב, וכדאי, מומלץ מאוד. ואני אומר לכם, אתם תבינו מה שאני אומר רק אחרי הסמינר. אתם יודעים מה, יש פה בחדר הזה כמה חבר'ה שאני הייתי פה לפני הסמינר הקודם בנובמבר. אפשר הכל. היו פה בסמינר הזה, סליחה, בחדר הזה, בהרצאות האלה, לפני הסמינר הקודם בנובמבר. ואלה הם קשה להבין מה שאני אומר. תשאלו אותם עכשיו, הם נמצאים כאן, יספרו לכם מה זה הסמינר הזה. יספרו לכם אם זה היה כדאי או לא היה כדאי, והם נראים עדיין לגמרי שפויים. הם לא נראים ככה, והם לא נראים ככה, הם נראים לגמרי בסדר. כך שלא צריך לפחד מזה. לא צריך לפחד מזה. אז אם אתם רוצים, אגב, מי שפה היה בסמינר ורוצה פשוט לדבר מזווית ראייה של המאזינים, אני חושב שתעשו פה דבר די מעניין אם תעשו את זה. יש פה מישהו שהיה בסמינר שמוכן להתנדב להגיד כמה מילים על הסמינר הזה? זה שווה או לא שווה? יוסי סיפר שמי שמגיע ראשון לסמינר מקבל מייקרוגל. יוסי מר שנסע לארץ קיבל חוש הומור שהיה בלתי ידוע אצלו קודם לכן. אריה, אני הייתי בסמינר ואני חושב שזאת חוויה רוחנית שכל יהודי חייב לעבור. מי שרוצה לשאול לי שאלות יכול לבוא לאחרי ההרצאה ולספר לו כל מה שעברת. אין בזה שום ספק, אני מתאר לעצמי, תראו, יש מישהו שמאוד מעוניין שאתם לא תבואו, קוראים לו יצר הרע. הוא ימציא לכם את כל הפטנטים בעולם, את כל הבעיות הוא ימציא אותם. מה שצריך להבין זה שיש לו אינטרס, אז כדאי לא לשמוע לו. בכל מקרה, אני שוב. רוצה להגיד, אני הייתי בסמינר, ואני רוצה להגיד שזה לא כדאי, זה ממש חובה ללכת לסמינר, ולא רק לא בשביל לחזור בתשובה להיות דתיים, פשוט בשביל להבין, לדעתי, אני לומדת המון, בלי שום קשר ללהיות דתייה, לקיים מצוות, אני לוקחת המון דברים שצבעתי בסמינר, ו... אני עושה להם אפליקציות לחיים ליום-יום. זה פשוט דברים, כלים מדהימים להתמודד עם מי יחסים, מי נפילו ליחסים
שבינו לבינה ואלוהים. אתה יודע מה יוסי? לכן אתה צריך לבוא לסמינר נוסף. בסמינר הבא תקבל שיעורים פרטיים. אתה כל כך ילדתי שגם אי אפשר לדבר איתך על מי, מה אתה מצפה? מה שאני רוצה לומר לכם זה דבר אחד, בגלל שאנחנו פה עושים סדרה של הרצאות קבועה מדי יום שלישי, אני מרגיש שיש פה חוסר מסוים, והחוסר הוא כל הרצאה כזאת ביום שלישי אפשר לדבר בה על נושא מוגדר, אבל תמיד הנושא המוגדר הזה מתחבר לנושאים אחרים, וכבר פה העירו לי שיש לי מין משפט שחוזר על עצמו כל הזמן בהרצאות, זה נושא שלם, זה נושא להרצאה בפני עצמה, ואני אומר לכם שזה בהחלט נכון, ולכן כל כך חשוב שבמקום רק הפירורים האלה שמדי פעם מתמקדים בנושא X, לראות תמונה קצת יותר רחבה ושלמה ולראות את הפאזל. לכן אנחנו בהחלט נמשיך את ההרצאות האלה בימי שלישי, אבל מי שיגיע לסמינר הזה יהיה לו כלים הרבה יותר משמעותיים להבין ולהפיק תועלת מכל הדברים שנמשיך לדבר בהם הלאה בפרטים. את המסגרת בגדול, שזה ההסבר מה ההבדל בין היהדות לבין דתות אחרות, ומדוע היהדות זה דבר רציונלי, ועוד שהדתות האחרות זה דברים שבתשתית שלהם יש בקשות בלתי רציונליות, זה בקשה מינימלית שכל יהודי חייב תשובה עליה לעצמו. אוקיי, עד כאן החלק שלי. איפה מתקיים הסמינר? הסמינר מתקיים בארווין, בדרום... בארווין? ברדיזון, בבקשה. אני חושבת שלאנשים יש איזשהו פחד שפתאום להיות דתי, ללכת דברים כאלה. כן, אז זה בדיוק הדבר, נכון. אז זה בדיוק הדבר שאני ציינתי. אני יודע שאחת הבעיות שיכולה להיות, זה הרגשה, מה, אני אלך לסמינר, פתאום אני אחזור דתי. אז קודם כל תראו את יוסי. תראו את יהודה. את האריה ואת כל האחרים. לא חוזרים עם פאות וזקנים ורצים לישיבה מיד אחרי זה. בסך הכל לומדים קצת על יסודות היהדות. יש פה את הפרופקציה של הסמינר. הסמינר, אולי אני אסביר איך זה נעשה. אנחנו לוקחים בית מלון. שימו לב, רבותיי. אנחנו עושים את הדבר הזה כמו שעושים קונבנשנס פה באמריקה. לוקחים בית מלון, בבית המלון הזה נמצאים מיום חמישי בערב עד יום שני. יום שני זה יום חופשה בארצות הברית, הפרזידנט דיי וויקנד. אז אנחנו לוקחים את המלון הזה מיום חמישי בערב. האירוח הוא אירוח ברמה של בית מלון, וזה בית מלון די מכובד, רדיזון פלאז'ה הוטל. יש שם, אנחנו כמובן צריכים להכשיר את כל המלון, כי המלון לא כשר. אנחנו מביאים אוכל כשר, מכשירים את המטבח, מביאים משגיחי כשרות שישגיחו על המוצרים. יש שם שלוש ארוחות מלאות ביום, סידור של בייביסיטר לילדים. חינם, חלק מהעניין. קפה ועוגות שפועלות כל היום במסדרונות לאורך ההרצאות. הרצאות וקבוצות דיון, זה פשוט חוויה שאני לא חושב שקשה למכור אותה. זה פשוט, מי שלא לוקח את זה, הוא פשוט לא יודע מה. זה $300 בזמן שלהיות במלון הזה, ביום שלישי לפני הסמינר לבד, יעלה לכם חדר לבד $120. לערב אחד, בלי ארוחות ובלי כלום. ופה מדובר על 300, על 4.5 ימים, $300. זה אפשר לעשות תשלומים למי שיש לו בעיות כספיות. זה לא דבר שאפשר להחמיץ אותו.